לי שלהבת. כל הכבוד. כן ירבו כמותך. השתגעת, תגיד לי. לא יכולת למצוא שאלה יותר קשה. אבל תראה, הוא נראה לי אידיוט גמור. אני יכול לדעת שהוא ידע את התשובה? אותו הזה צריך להישאר שנה שלמה בתוכנית. סגרתי את זה עם הסוכנות. תחזור לשיקה הברומטרי, חתיכת דגנרט. יוסי, תוציא כבר את האוטו הזה מהאולפן. תוציא מזהירות שלא יהיו שריטות, ראית? ידעתי. הוא נחמד, אתה נחמד בחוצ'יק. היית מצוין, היית נהדר. מה פוטוגני? מה קרה לך? אני רוצה את האוטו. איזה אוטו? אנחנו מדינה קטנה מוקפת אויבים! יוסי, תוציא כבר את האוטו הזה מפה! תראה את האוטו, בואי נה, מי אמר לך את זה? מה זה, הונאת הציבור? לא, לא, זה הונאת הציבור. גדי, עליך אין לי כלום. אבל זו... מאמא, היית שם! היית שם, הכל לא! הכל לא! הכל... בואי נה, בואי נה! רגע, גדי... זה היה כאילו! רגע, די! זה היה כאילו! זה לא באמת! אם הוא ייגע באמא של אשתי, אני קורא! בוא בקושי נכנס... מה אני אומר לך? שוב, חבר'ה, כך, אל תעשו בעיות. לכו, שוב, שוב. מה אתה חושב, אני האבא הזה, אני שכל בלוש? תן לי את הטלוויזיה, תן את האוטו... מי הוציא את אימא? תגיד, היית שם, כמו לא. אתה לא מבין כלום. מה אם הוא לא מבין כלום? סלק אותה. זה בלוש... ולא אחר. נו, נו, נו. אך, אני לא מבין מה שקורה לי. נו, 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 אה, זה היה בטוח? מורחים, אה? לא... מורחים, אה? אני אף פעם לא מפקיר חברים בשטח. לא מפקיר חברים בשטח. יש לי עוד הרבה עבודה לעשות, תתבייש לך. שמעת פה את החדשות? שמעת את החדשות? למי יש לי זמן לשמוע חדשות? הכריזו עלינו בושתי רגל. מה אתה אומר? יהיה בסדר, סובחי. איך יהיה בסדר? כל העולם בא לקחת את החובות שלנו, אנחנו חייבים, המדינה שלנו חייבת כסף. וואלה, מן תלשו כיף את תזק. מה זאת אומרת? קוץ בתחת! שלא תעיז לדבר עליי ככה, שמעת סופכי? קוץ בתחת! שלא תעיז לדבר עליי ככה! יאללה, בוקים, בוקים. מה בוקים? יאללה. רגע, חבר'ה, מה קרה? מה קרה? שנייה, שנייה. רגע, תתפסו אם בא לכם, אבל שנייה. רק שנייה, יש לי פתק. פרקקתי פתק. לפתק, לכולנו יש פתק כזה בכיס. מה אתה דואג? איפה הפתק? נו, אני יכול להגיד לך מה אומרים. הנה, הנה, עזוב אותי. מכפישים את שמי. שמי. זאת עלילת דם. מכיר את זה, כן. מכפישים את שמי. זה אמרת קודם. כוסברה. מה? בטטה, זה לא הפתק הזה. אני רוצה שימוע, שימוע. עזבו אותי, עזבו אותי, עזבו אותי. 492, תאריך בו קולומבוס הגיע לאמריקה, בא לאינדיאנים ואמר להם, תשמעו בדיחה. כך בעצם התחיל הסטנדאפ. ועכשיו נעבור לשבוע. שבו, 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 סטנדאפ. אדון שרגה, כבר לא רוצה לעשות סטנדאפ? נמאס לך. לא ידעתי שזה כל כך מעייף להצחיק. לא ידעת שזה כל כך מעייף, חשבת שזה קל. חשבת שאתה בא לבלה, אה? שבו. אתה רשום אצלי, אתה אצלי על הכוונת, שרגה. זכור זאת. אוקיי, פרק ב'. מצחיקה? מה ההבדל על הבדיחה? ניסים, גם אותך אני לא סובלת. שרגה, הייתי רוצה להוסיף קצת לביקורת של לפתח אותה קצת, אז אם כך, שרגה, אתה אפס. לשבת? לא רציתי שתלך, אמרתי בצחוק. שרגה, שב. אל תגיד לו, הוא כועס. שרגה. מה? שב. רואה פה, באו כולם. העלבתי אותך? הלו. לך על האוזניים. לך על האוזניים ותראה אם אתה יכול ללכת זה. האוזניים שלך? איזה אוזניים יפות? ניסית פעם ללכת עליהם? איזה אוזניים? זה שלך או שאתה סתם מפרסי? וואו, איזה אף!
אתה יכול להשאיל לי את האב שלך? נאבד לי הפותחן קונסרבי. העלפתי אותך. תודה. שמע, אם היה לי פרצות כמו שלך, הייתי שולח לעצמי מכתב ממולכד. ולעבור לארס, קדימה לארס. ימניה. איזה אוזניים יש לך? ימניה. מי אתה חושב שאתה? יפה, וואו.